אחלה. מי עוזר לי עם הזמנים? יאיר מול חשלת. סבבה. אז נעים מאוד, שמי לירן. אנחנו נדבר היום קצת על קוד פתוח ועל המיינסטק, שזה איזשהו אוסף של טכנולוגיות בג'אבאסקריפט, שאיתם יוצרים אפליקציות ווב. מעניין אותי לדבר איתכם על כמה דברים, אני קצת אציג את עצמי בהתחלה. אני עובד בחברה שנקראת Hewlett Packard Enterprise, מה שאתם מכירים בתור HP בעבר. מוביל שם צוות פיתוח, אנחנו ביחד בונים content marketplace, זה כמו האפל סטור או הגוגל פליי. זה נראה ככה, לצורך העניין, web application, API וכו'. כשאני לא עובד בעבודה, אז אני עסוק מון בבית בקוד פתוח. ואם יש משהו שאפשר לקטלג אותו בתור הדיכאון של מפתחי קוד פתוח, זה הנקודות האפורות שם, שלא הצלחנו לעבוד על איזשהו פרויקט באותו ערב, אז סתם שתדעו. אז כשאני עובד על קוד פתוח, אני בעיקר עובד על מערכת שנקראת MEAN.JS, איזשהו פרויקט, בעצם אותם טכנולוגיות שאני אדבר עליהם היום, שנועד לעזור לנו לבנות בעצם פרויקטים וויבים, עם כל הסט של הטכנולוגיות בעצם שהוא מרכיב את הכל. אז אני ככה התחלתי לעבוד עם זה יותר ויותר, אני אספר קצת על איך הכל התחיל. וקצת ככה, מחר אנחנו קוד פתוח, אז קצת התחלה. אז הכל התחיל לפני המון המון זמן. כשהיה את המשוגע הזה על קוד פתוח ותוכנה חופשית, נכון? סטלמן, והוא ככה הלהיב את כולם על לעשות קוד פתוח ובעיקר לעצבן את הקפיטליסטים, באותו זמן מייקרוסופט וחבריהם. רציתי לדבר קצת על מהם הבנפיטס של אופן סורס ואיך אנחנו רואים אותם אצלנו בצוות שאנחנו עובדים, אז אנחנו בעיקר מאוד מאוד נהנים לעבוד בקוד פתוח, וזה חבר מהצוות ככה שפשוט עשה איזשהו ריקוד לכבוד העניין. אנחנו מאוד מאוד אוהבים את זה, משתמשים בהמון טכנולוגיות. ובכלל, איך פרויקטי קוד פתוח מתחילים? אז יש את הדבר הזה שנקרא The Itch, נכון? שמגרד לנו לפתוח איזשהו פרויקט חדש, היה איזשהו missing tool library שראינו, שלא מצאנו וראינו נכון לפתח אותו, רצינו לבוא ולתת עוד איזשהו value מעל ספרייה אחרת שהשתמשנו בה. חשבנו על דרך הרבה יותר טובה לעשות משהו אחר, נכון? הרבה פרויקטים, אפשר לשים אותם בדיוק בקטלוג הזה, בין אם זה גיט, נכון? לעומת מה שהיה קודם, ביטקיפר או מה שזה לא יהיה. לינוקס, בכלל לינוקס בכלל באופן כללי, אנגולר וריאקט, הכל איזשהו סוג של צורך שהיה צריך ולא היה קיים. אז אני מניח שכולנו מכירים את זה, וזה לא חדש לנו. אני אספר לכם סיפור אישי על האיץ' שהיה לי. ככה לפני המון זמן, ב-2014, Node.js היה דבר שדיברו עליו לא מעט, מן הסתם גם היום. רציתי ללמוד על זה קצת יותר, אז מה זה בכלל Node.js, איך עושים את זה? וכשהתחלתי קצת לעשות גוגל ולחפש מה זה ולקרוא מאמרים וכו', אז ראיתי שיש משהו שנקרא מין, איזשהו טרמינולוגיה כזאת שנקראת מין. אז הם לא התכוונו לדארט ויידר מסטאר וורס, הם התכוונו למין הזה, זה ממש היה ראשי תיבות של מספר טכנולוגיות שיוצרות סטק. אנחנו מכירים אותו אולי בעולם הלגאסי כמו הלמפ סטק של PHP וכו', אז זהו המין סטק. ומה זה אומר בעצם להיות מין? אז זה מורכב בעצם מסט של טכנולוגיות כמו שאמרנו קודם, למשל מונגו, זה הדאטאבייס פרסיסטנס, יש לנו את הסרבר סייד, שזה אקספרס, זה בעצם איזשהו ווב אפליקיישן פריימוורק שעובד מעל נוד, וכמובן את אנגולר, שזה הפרונט-אנד שלנו. בעצם כל הסט טכנולוגיות הזה מקביל מאוד למה שאנחנו מכירים בתור הלמפסק, מאזור של PHP בעבר. ואיתם אנחנו יכולים ללכת וליצור ווב אפליקיישנס, וגם לא רק ווב אפליקיישנס, אלא דברים הרבה יותר מורכבים. היום כבר אפשר בעזרת Node.js לספריות JavaScript לכתוב דסטופ אפליקיישנס וכו'. אז אם אנחנו מסתכלים, אני מתחיל לחקור רגע מה זה אומר כל טכנולוגיה כאן, אז מונגו זה ה-NoSQL Database, איזשהו Document-Oriented Storage, דוגמה, למשל רפרזנטציה של אובייקט במונגו. אתם יכולים לראות דוגמה למטה של למשל איך אפשר להוציא רשומה מתוך המונגו. מעניין כי זה כתוב ב-JavaScript וזה JSON. וכשאני מתחיל להסתכל על מה זה אומר לעבוד עם אקספרס, בעצם מה ה-Web Application Framework הזה נותן לי, אז אני מתחיל לקרוא עליו, וזה איזשהו משהו שדואג בעצם להנגיש את הבקשות ה-HTTP שלנו, מן הסתם תומך בכל מיני אפשרויות, ראוטינג, SSL וכו', שהכל אפשר לבנות על זה בעזרת דברים מודולריים שנקראים middleware.
וגם שם אני מתחיל לכתוב ואני רואה שאני כותב בג'אבאסקריפט, שזה נחמד. ואנגולר הוא הפרונט-אנד לייברי שלנו, אני מניח שרובנו שמענו עליו. אז אנגולר הגיע מבית גוגל, היום כבר יש אנגולר 2 וכו'. אתה מתחיל לכתוב שם איזשהו אובייקט, או סליחה, איזשהו קוד שמממש גישה שאתה צריך להגיע אליה מול המידלוויר, מול האקספרס, ואז לכיוון הדאטאבייס, ואתה עדיין כותב ממש JavaScript, בדיוק אותו דבר, מודל מאוד מאוד זה למה שהיה לנו במונגו. ומעל כל הדבר הזה, מה שמגיש את כל הסטק הזה זה נוד. Node.js שיושב ברקע, ומגיש את כל העמודים, מגיש את כל הראוטים שצריך, מגיש את כל ה-HTML, את כל ה-Web Assets וכו'. עכשיו, בכוונה ציינתי שם שנוד הוא multi-purpose JavaScript, כי הוא לא רק נועד כדי להגיש אתרי אינטרנט. אפשר, יש פרויקטים שנקראים, יש פרויקט שנקרא Johnny 5, שזה פרויקט שכתוב בג'אבאסקריפט ובעזרת Node.js, וזה מריץ, בעצם נותן לך להתחבר לרובוטיקה, אנדרואינו וכאלה. אפשר לכתוב עם זה command line tools, נכון? אפשר לכתוב עם זה command line tools, SMTP servers, הרבה מאוד דברים. זאת אומרת, הנוד והג'אבאסקריפט הם איזשהו multi-purpose, אפשר לכתוב איתם יותר מרק web applications. אז בכלל, אם אנחנו מסתכלים על זה ומה בעצם הבנפיט בסטק הזה, בסופו של דבר, מקבילות טכנולוגיות יש בהרבה עולמות אחרים של טכנולוגיה, בין אם זה Java ו-PHP ו-Perl וכו'. אז כמה מהם? קודם כל, השפה המשותפת היא JavaScript. Full Stack Developer עכשיו הרבה יותר ממשי, הרבה יותר אפשרי. אם הייתי צריך ללמוד גם Java או גם .NET באיזשהו מקום, בצד של ה-Backend שלי, ולבוא ולכתוב בצד של ה-Frontend, jQuery, React, Angular, whatever, יש כאן סט עולמות שונה, וסט של סקילס שונה ופרדיגמות שונות בין אובייקט אוריינטד לפרוטוטייפ אוריינטד פרוגרמינג וכו'. אז כאן כבר לא, כאן הפול סטק הוא הרבה יותר ממשי וקל, כי אתה מבין בדיוק מה הולך פה ושם, אתה בעצם כותב את אותו דבר. הסריאליזציה כמעט לא קיימת, אתה מעביר ג'ייסונים, עובד עם ג'ייסונים, מקבל ג'ייסונים. בכלל, יש כאן איזשהו shared ecosystem, כי אם אתם חושבים על זה, כל הטסט טולס שלנו, כל אותו דבר, זה עדיין באזור הג'אבאסקריפט, בדרך כלל ספריות שבודקות, גם פרונטן יודעות גם לבדוק בקן, נראה את זה בהמשך. הבילד טולס, קוד לינטינג, ESLint, JSLint ודומיו, אם שמעתם, זה בעצם הכל אקוסיסטם שהוא זה בין הפרונטנד לבקן, אין שום הבדל, רק צריך לקנפג אותם ונגמר הסיפור. אז אם בעבר היה הרבה יותר קשה, למשל אני אגביל את זה עולם לפי ג'אבה, PHP וכו', יש את הבילד טולס שלהם, את הלינט טולס שלהם, את כל העולם הזה, הרבה יותר קל לעשות את זה באזור המינסטק, אז כל הדבר הזה מאוד מאוד הגיב אותי כשהתחלתי להיכנס אליו. ואז אתה אומר לעצמך, נחמד אבל, האם זה יותר מדי טוב בשביל להיות נחמד? הסיפור קצר, זאת היא נדיה קומנאצ'י. היא הייתה מתעמלת אולימפית, זו שנות ה-70, והיא הלכה, עשתה איזשהו תרגיל, ובסוף התרגיל הבורד שם של הציונים הראה 1.0. 1.0, ציון די נמוך, מאוד נמוך לקבל. אז מסתבר שבסופו של דבר היא קיבלה בעצם 10, היא הייתה המתעמלת הראשונה שקיבלה את הציון המושלם לפעילות התעמלות אולימפית. פשוט הבורד לא ידע להתמודד עם כמות כזאת של ספרות, והראה את הנקודה במקום הלא נכון. אז JavaScript היום בכל מקום, בסדר? בין אם זה דאטאבייס, בין אם זה פרונט-אנד, בין אם זה בק-אנד, נוד, והעולם הזה פשוט תפס את כל הווב וכל מה שמעבר לווב בצורה מאוד מאוד להערכתי לא מוכנה. ואז נוצר מאוד הרבה הרבה בלגן, אני מזכיר לכם לדבר על 2014, לא שהיום הדברים הרבה יותר מאורגנים, אבל יש עדיין המון צ'לנג'ז עם עולם ה-JavaScript, בסדר? אם בעבר היינו צריכים לקחת CSS, PHP ו-HTML ולהגיד יאללה, יש לנו אתר, יש לנו Web Application ולהוסיף איזה JavaScript שזה איזה jQuery או משהו פשוט, אז היום זה כבר הרבה יותר מורכב, זה באמת הרבה יותר מורכב. ואיך אתה לוקח ומחבר עכשיו את המונגו שיתחבר עם האנגולר והנוד שיגיש את האקספרס וכל הראוטים שיגישו את הקוד של הטמפלטים שלכם, זה הרבה יותר מורכב. וזה בהחלט נהיה איזשהו messy place שמאוד מאוד קשה לבוא ולארגן את כל זה ביחד. עכשיו שוב פעם, אני מזכיר, אנחנו מדברים על 2014. אז אתה בא לבחור, וכיאה לעולם קוד פתוח יש המון פורקים, כמו שיאן דיבר בהתחלה. יש הרבה אפשרויות, ואז אתה אומר, וואלה, שמעתי על מונגו, אבל יש גם CouchDB ו-Redis, שזה סוג של memory database וקסנדרה, ויש כל כך הרבה אפשרויות, ואתה אומר, רגע,
מונגו זה האפשרות הכי טובה או שאני אלך למשהו אחר? ואז בחרת מונגו, אמרת בסדר, אבל פתאום יש את אקספרס, שקראת כמה ארטיקלס ואמרו, וואלה, אקספרס הולך עם Node.js והכל סבבה, ואתה מתחיל ללמוד על כל העולם הזה של ה-Web Applications, Web Application Frameworks מעל Node, ואתה מגלה שיש גם Happy וCoA ו-Restify, ויש בכלל סיפור מאוד מעניין על זה, כי מי שכתב את אקספרס, בחור שנקרא T.J. Holochek, שהבן אדם כתב אלפי ספריות, אתם מחפשים ב-NPM.js, שזה הרפוזיטורי של JavaScript, אלפי ספריות, מאות ספריות, מספר עצום שכנראה שכל פרויקט שאתם משתמשים היום באזור Node.js משתמש בספריות שהוא כתב, ואז קצת אחרי כמובן 2014, הבן אדם אמר, יאללה חבר'ה ביי, אני עוזב את עולם הנוד, עברתי לפתח בגו. זה בכלל, אתה לא יודע כבר מה לעשות עם הדבר הזה, אם לא היית מבולבל עד עכשיו, אז אחד המפתחים שהכי היו פעילים עברו למשהו אחר. אז בוא נגיד שהחלטנו על אקספרס ואז אתה אומר אנגולר, או שאמבר, נוקאוט, ריאקט, ג'ייקוורי, ונילה אני אכתוב לבד. משוגע לגמרי. אז די הרגשתי אותי בתור ילד שנכנס ככה לאיזושהי חנות ממתקים, ויש המון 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 דברים טובים, כל הפרויקטים האלה מצוינים, אבל מה אני צריך לבחור? אני יכול לקחת רק אחד. צריך לחבר את הסטק הזה איכשהו. אז זה מה שהמין סטק נועד לעשות. המין סטק נועד לבחור את הטכנולוגיות האלה, כמו שציינו קודם, ולחבר אותם ביחד. ויש המון סטקים שונים, שמות שונים, שפשוט נועדו לחבר אותם ביחד גם. נוצרו המון המון סטקים כאלה, מה שנקרא Seed Project, Starter Project, Boiler Plates, שנועדו לעזור לכם להתחיל ולחבר את כל העולם הזה ביחד. ואפילו יש אתר שמנסה להגד אותם ולחלק אותם למה זה MVC ומה זה Full Stack ומה זה Over Full Stack ו-API Only ו-Rest Only וכו'. אז זה הגיע עד לממדים כאלה עכשיו. הטולינג אקוסיסטם, זוכרים שדיברנו על טסטים, ולקחת את כל האגריגציה של הג'אבסקריפט והמיניפיקיישן, לחבר אותם ביחד, זה לא ששם המצב היה יותר טוב, כן? יש גם שם אקספלוז'ן של טולס, פשוט דברים שפשוט צריך לקחת ולחבר אותם ביחד, אז היית רוצה לפתח בסאס או בלס כדי לבנות את ה-CSS'ים שלך. אתה רוצה לבדוק עם מוקה או עם ג'אזמין או גם וגם. Bower ו-NPM כ-Package Dependencies, אחד לפרונט-אנד, אחד לבק-אנד, אבל אפשר גם להשתמש באחד מהם לשני הצרכים. Grant ו-Galp, הלוגו עם מצד ימין, build tools הולכים ובונים עכשיו את כל הפרויקט הזה. דומה אולי באיזשהו אופן למייבן של ג'אווה. אז במה לבחור? יש המון. ושוב פעם, כל האקוסיסטם הזה היה מאוד מאוד מורכב. במה בוחרים ואיך מחברים את הדברים האלה שיעבדו בצורה יעילה. והדברים אנחנו צריכים אותם, כי הם עשו לנו סדר ב-CSS, הם עשו לנו סדר בלהריץ את הטסטים, הם עשו לנו סדר באיך שאנחנו מגישים את האסט שלנו, בין אם זה ה-JavaScript עצמו, המיניפיקיישן, ה-Images, ה-Compression וכו'. אז הגעתי לפרויקט אחד שמאוד מאוד עניין אותי, הפרויקט נקרא MEAN.IO, הוא התחיל על ידי חברה ישראלית אגב, שנקראת Linovate, שגם מקדמת המון קוד פתוח ו... סליחה? לא, הוא הלך, אני כבר בדקתי. ילדים בית אישה ויום שישי. אז זה ליאור כיסוס, בחור מלינובייט, שבעצם עבד ביחד על הפרויקט הזה עם בחור אחר שנקרא עמוס. והם בנו, הם הבינו, הם הכירו את העולם, הכירו את עולם הבעיה, והתחילו לחבר את כל הכלים האלה ביחד, ויצאו פריימוורק מאוד מאוד מוגדר שנקרא MEAN.IO. אמרתי, וואלה, מדהים, יפה, כל הכבוד, אופן סורס, מישהו עשה את זה, אפשר לזרום על זה. ואיך אתה לומד פרויקט קוד פתוח הכי כיף והכי קל? מתחיל לתרום, נכנס לגיטה, ועושה פול ריקווסטים, הטסטים. חיפשתי את הראשונים שלי, יתרון 2014, ממש ינואר ההתחלה, והתחלתי לעשות comment fixes ודוקיומנטיישן, אחר כך התחלתי לפתור בגים, ומאוד מאוד אהבתי את העולם הזה. אז אמרתי, יאללה, בוא נעשה בג'אבסקריפט את הכל. זה היה נחמד, זה היה מאוד מאוד כיף. אבל הייתה איזשהו קונפליקט בתוך העולם הזה של MEAN.IO, של הפרויקט הזה. בחור שקוראים לו עמוס, שדי ירים את כל הסטק הזה שם, אמר שלא מתאים לו, ביי, והוא הולך לפרויקט אחר, מה שנקרא פורק. ואז זה בסה, כי אז יש שתי פרויקטים, נכון? שאני אפשר צריך לבחור, אני נשאר ב-MEAN.IO או אני עובר ל-MEAN.JS? איזה כיוון אני לוקח את זה? אז הרגשתי ממש ככה בצורה מאוד פואטית. צריך לבחור בין איזושהי שתי דרכים מה הכי מתאים. החלטתי שאני הולך על MEAN.JS. אני אשתף אתכם בכמה מהרשמים שהיו מאוד מאוד מעניינים, בלמה לקחת את זה. אז קודם כל, מאוד מאוד אהבתי את זה, כי זה היה lightweight. בעוד שמין.IO ניסה לתת איזשהו פתרון לממש סטק דרופלי של פקג'ז ומודולים שמתחברים ומרחיבים ודברים מאוד, שצריך גם לנהל אותם באיזשהו אופן,
די מורכב, אז MEAN.JS לא היה כזה, הוא אמר, אני נותן איזשהו פרמורק, מי שרוצה לבנות מעל וכל מיני דברים, סבבה, יש סטרקצ'ר, תבנו מה שאתם רוצים מעל. Opinionated, אבל configurable, אם הייתי רוצה לקחת את הפרויקט הזה ולהעיף את המונגו ולהכניס במקום זה MySQL, היה מאוד מאוד פשוט לעשות את זה, יש סטרקצ'ר מאוד ברור, מחליפים קובץ אחד וקובץ אחר, הכל מסתדר. זה היה יותר פרמורק ובוילר פלייט לעומת פלטפורמה, זה לא היה משהו גדול, ענק, כבד, זה לא היה דרופל, KP, HP או דברים כאלה, זה היה משהו מאוד מאוד קטן וקל שאפשר להתחיל ממנו, מאוד מאוד גמיש, אני יכול לקחת אותו למה שאני רוצה, להקטונים, לפרויקטים אנטרפרייז, ולקחת אותו לכל מיני כיוונים ולחבר אליו כל מיני קונטרולרים ומודולים שאני רוצה. ובעיקר ראיתי שהוא היה מאוד מאוד קומיוניטי אוריינטד, הייתה שם המון המון הענות לבוא ולהבין מה יש בקהילה, מה היא רוצה, אנשים זורקים פול ריקווסטים, לעבור איתם על זה, מה מעניין, אני לקחת את הפרויקט הזה הלאה. אז אהבתי את זה כל כך הרבה, שעם הזמן ועד היום הפכתי להיות הטופ קונטריביוטר שם יחד עם המוס. בעצם אנחנו כבר מנהלים את הפרויקט הזה כבר המון המון זמן. עכשיו, כל כך אהבתי את זה, שאיפשהו התחלתי להשתמש בזה בעבודה. אז התחלתי לבנות, היו לנו הקטונים ודשבורדים, אני תכף אראה דוגמה, שמאל פה, התחלנו ממש להשתמש בזה. ואני מזכיר לכם, באותו זמן אני גם עובד בחברה מסוימת, וחלק מהעניין זה הסטק הטכנולוגי שלנו, שהוא גם עומד על הפרק. אז זה למשל משהו שבניתי באיזשהו הקטון שהיה לנו, לקחתי פרויקט אחר שנקרא פריבורד. עכשיו זה סיפור מעניין כי זה ממחיש כמה קל MEAN.JS להתחיל לעבוד איתו. פרויקט אחר שנקרא פריבורד, כל מה שהפרויקט הזה עושה, פרויקט פתוח, זה לבנות לכם ווידג'טים, והם שואבים מידע מ-JSON. זה פרונט-אנד בלבד, אין שם שום בק-אנד, שום כלום. עכשיו MEAN.JS זה גם אנגולר, אז איך זה מתחבר ביחד? זה לא, זה כל היופי. אפשר לזרוק את האנגולה לצידה, מחליפים קובץ אחד בקובץ אחר, לוקחים את הפריבורד אליך, ויש לנו דשבורד שרץ על המין.js בלי האנגולה, כי אני רוצה רק את הדשבורד וזה, שולח ריקווסטים לתוך הקונטרולרים, בעצם לתוך הבק-אנד, לתוך הנוד של המין.js. מאוד פשוט. אז כמו שאמרתי, בעניין שמאוד, ב-2014 חוזר לאיץ' האישי שלי בעולם הקוד פתוח והטכנולוגיה, ראינו כאן איזשהו אופורטוניטי מאוד מאוד גדול לגדול בו, היינו עברנו בצוות שלי על סטייק טכנולוגי שמורכב גם מדרופל, כלומר גם PHP וגם ג'אווה ועולם שלם, והנה הזדמנות לבוא ולקחת ולעשות משהו שכולנו אוהבים לעשות, שזה נקרא רירייט, ולעבור לאיזשהו סטייק חדש. אז לגמרי עברנו לשם, כל הווב פרזנס החדש שלנו בנוי בעצם מעל הסטייק טכנולוגיות הזה. לתת לכם סתם איזשהו גודל כדי שתבינו, זה לא אמור להיות פייסבוק, אז המספרים כאן לא אמורים לשקף משהו מאוד מאוד גדול. מצד שני, זה כן משהו של Hewlett Packard Enterprise, זאת אומרת, זה משהו מאוד מאוד אנטרפרייזי, אפשר להיכנס לאתר מבחוץ, והוא משרת הרבה מאוד משתמשים, בעיקר משתמשי אנטרפרייז. וככה הגענו למצב שהחלפנו את ה-5-year-old lamp-stack שהיה לנו, את כל ה-PHP והדרופל, שאתם יודעים מה זה 5 שנים בסופטוור, נכון? זה כאילו 700 שנה בצ'ובאקה אירס, וזה נראה ככה. זה הרבה ספגטי קוד ומסי וכו', והכל מתחלף, הכל משתנה. ועברנו למשהו אחר, אז ה-Key Strategic Decisions שלי היו באמת לבוא ולבנות על משהו, על ידע שקיים לאנשים. כי לרוב האנשים קיים ידע ב-JavaScript, אם נדבר על עולם מפתחי ה-Web Application. בין אם הם יודעים Java, אתם יודעים קצת JavaScript. בסדר? אז זה העולם המשותף, זה הייתה שפה משותפת. הייתה בעצם קונסולידציה בין Java ל-JavaScript, ובסופו של דבר עברנו למשהו שנקרא Microservices Architecture, ובנינו את זה. אתם עושים איזשהו simplification של מה שקורה אצלנו בפרודקשן. אתם יכולים לראות שהכל שם, הכל מאוד מבוסס קוד פתוח, אגב, זה Enterprise לחלוטין. מבוסס MEAN.JS, Yeoman, יש שם Redis, יש שם Elasticsearch, מונגו וכו', יש גם סטאק ג'וואי, וזה מה שאנחנו עובדים בעצם היום. עכשיו, מאוד מעניין אותי לבוא ולנסות ככה באווירת הקוד פתוח, לתרום קצת לקוד פתוח בחוץ, אז בואו ננסה ביחד. אגב, זה הכל, מבחינתנו. ה-extended screen כאן קצת יציק לנו. אוקיי. טוב, אז אני אשמח יחד עם כולם לתרום רגע לאיזשהו קוד פתוח, שנראה אותו לנכון.
מישהו בא לו לבוא ולעזור לי? נגיד אופר? צריך מתנדב מהקהל. ייי! חבר'ה, חיות כפיים. אופר, תודה רבה, אני לירן. אני באמת לא מכיר אותו קודם, רק ככה דיברתי איתו שלא יהיה מובך. אתה רואה, אין בעיה? אתה רוצה לשבת על הכיסא או לעמוד. בסדר? אוקיי, אנחנו נצטרך גם להסתכל לשם. אופר, הצרתי לך קודם חשבון. בוא נראה מה אני זוכר שם כל הפרטים. ממש ככה לפני ההפסקה, אז בוא נראה. אז בוא ניכנס, אני רק אכניס את זה למוקד. אוקיי, כמה אנשים כאן מכירים ארגון שנקרא OWASP? כן, Web Application Security. אוקיי, אז ארגון שהוא ללא מטרות רווח עד כמה שאני יודע, ונועד לבוא ולעזור למפתחים ולהרים את להגביר את ה-awareness של אנשים בעולם הקוד מבחינת security. עכשיו יש להם כמה פרויקטים בגיטאב. נחפש ספציפית את קודקוד. אוקיי, אז Node.js זה איזשהו פרויקט Node.js-י שנועד לבוא ולתת איזשהו דוגמה לאיך אפשר לבנות פרויקטים שהם secured, או לחילופין שיש בהם vulnerabilities, והמטרה היא להצביע וללמד אותך בעצם איך לפתור אותם. אז אנחנו נראה רגע עם אופר שיש עוד איזשהו אתר שנקרא BitHound. אוקיי. BitHound.io שמה שהוא עושה הוא סורק את הרפוזיטורי והוא אומר מהם הוולנרביליטיז שיש שם או אם אפשר לשפר את הפרויקט הזה ויש שם פקג'ס שהם out of date וכו'. אז הרפוזיטורי הזה ספציפית קיבל ציון 87 ויש לו כל מיני בעיות. אז מה שאנחנו נעשה עם אופר זה, נכון אתה מכיר שאתה הולך לכיתה ואתה מקבל איזושהי מדבקה שהיית ילד טוב או לא וכו'? מגניב, אז אנחנו נשים מדבקה, הפרויקט הזה מספק בייג'. אתה רואה למטה שיש את המדבקות האלה, השחור והכתום? אז אפשר לקחת את זה מכאן, ואז לשים את זה בתוך הפרויקט, אנחנו נתרום להם את זה, זה כמו החולצה שלהם, הרידמי, ובעצם מה שאנחנו נעשה, הם יוכלו לדעת שהדיפנדנסיס שלהם הם out of date, ואז הם יוכלו להתקן. אז צריך את הסמן כאן. אתה רואה, אתה יכול להגיד לו add bage, אחד שמה על הכפתור, בדיוק. מצוין. וחת עליו שוב? ובוא תעשה copy-paste לזה. האינפוט הראשון. נעזור לך. ועכשיו, אופר, מה שאנחנו עושים, יש פה בעצם, זה הפרויקט של ה-OWASP, ואנחנו רוצים לערוך את הקובץ שלהם, ולשים פה למטה כדי שהם יראו שיש איזשהו בייג', בסדר? אז יש כאן קובץ רידמי, ומה שאני רוצה שאנחנו נעשה, יש לך כפתור של לערוך אותו, אתה רואה כאן בצד? תעלה למעלה? יש כאן כפתור, אתה רואה של לערוך את הקובץ? בוא ננסה להגיע אליו. קצת למטה, למטה. טיפה. תודה לך. זה ש... עוד למעט קצת. כן, מצד שמאל. יופי. ימינה. אני אעזור לך רגע. זה שכאן. אוקיי. לא לחיץ. רק רגע. מחוברים, נכון? יש מצב. אירן. כן. מצטער, גאו. אוקיי. אין בעיה. אני אסיים את זה עם אופר כאן, אין בעיה.